בכל חומרת הרחמים, מנה אותם, אתה יכול למנות אותם. הם אינם כחול אשר על שפת הים, הם אינם ככוכבים לרוב, הם כאנשים בודדים בפינה וברחוב. מנה אותם, ראה אותם רואים את השמיים דרך בתים הרוסים, צא מן האבנים וחזור, לאן תחזור? אבל מנה אותם, כי הם מרצים את ימיהם בחלומות, והם מהלכים בחוץ, ותקוותיהם שלא נכבשו, הן פעורות ובהן ימותו. מנה אותם, מוקדם מדי למדו לקרוא את הכתב הנורא על הקיר, לקרוא ולכתוב על קירות אחרים, והמשתה נמשך בדממה. מנה אותם, היה נוכח, כי הם כבר השתמשו בכל הדם, ועדיין חסר, כמו בניתוח מסוכן, כשאחד הוא עייף ומוכה כרבבה. כי מי דן ומה דין, אלא במלוא מובן הלילה, ובכל חומרת הרחמים.